חיפה היא הקבוצה היחידה בליגה שעדיין לא צברה נקודה. לעומת זאת, מכבי נתניה, שעדיין לא הפסידה, היא אחת הקבוצות המפתיעות בפתיחת האימות. אז כידוע, מכבי פתח תקווה היא הקבוצה עם מחנה אוהדים הקטן ביותר בליגה. ואנחנו בהמשך נשמע את הסיפור שהכין משה גרטל על מחנה האוהדים הקטן הזה. בואו ונראה את האירועים מן המשחק בין מכבי פתח תקווה למכבי נתניה. הוא בן 27 בלבד, ושמו גיא לוזון, מאמן מכבי פתח תקווה. אך נתונים אלה אינם רלוונטיים לפתיחה הגרועה של הקבוצה, 0 נקודות בשלושה משחקים. נתניה עדיין לא הפסידה בשלושה משחקים, אבל ניצחה רק פעם אחת. המוטו של המאמן גילי לנדאו הוא ליהנות, ולבטח קל לו יותר העונה מאשר בקריית גת בעונה שעברה, עונה שלמרות הירידה לא הייתה כישלון עבורו. איתן טפריזי שרק לפתיחת המשחק. הוא אצל מכבי נתניה בחוצות הצהובות. הוא אצל אתר. טוב של אתר. לא שוט עם כדור הרוחב. קרן שנייה לנתניה. גיא צרפתי עם כדור הקרן. 5 שחקנים בצהוב בתוך הרחבה. מחפש את אתר. אתר מהאוויר. והכדור שלו מן הרגל. של אלברמן לקרן נוספת. כמו בקהל, עוד איש מפתח תקווה, אמנם במקור מהפועל, יושב ראש ההתאחדות, גברי לוי. מרחוק, ניסיון בעיטה, כדור בידיים של השוער. ניסיון לא רע של יעקב גנון, מרחוק. בעיטה ראשונה אל השער, מניף את רגל שמאל, אבל סולומון במקום. רפואה. הוא לא מגיע אליו, צרפתי עכשיו מתחיל את ההתקפה של נתניה, כדור ארוך, השוער מחוץ לשער, הביתה, פנימה! 1-0 לנתניה. הנה הכדור הארוך שמגיע בסופו של דבר אל טלאף שוץ מברזיל. השוער מחוץ לשער, הכדור רחוק מהידיים שלו, פוגע בעמוד, מתגלגל לו בשקט בשקט. פנימה. המיקום של סגי שטראוס היה קצת רחוק מדי. השחקן מברזיל ראה את זה. טל השוט, שחקן מספיק מנוסה כדי לבעוט לפינה הרחוקה, לעמוד, ופנימה. בתוך הרחבה נמצא גנון. גנון במצב טוב, הביתה שלו לרחבה. זה היה הכי קרוב מבחינתה של פתח תקווה לכיבוש שער. רובי גנון. אנה סומבו הכניס אותו מצוין. גנון מסתובב, אוזן מגיע באיחור. גנון מחפש את הפינה הרחוקה, קצת יותר דיוק, אולי בעיטה ברגל ימין הייתה עושה טוב יותר. אבל הכדור מעשה שדים, יוצא החוצה. כדור ארוך לעברו של לוברסקי. מצטרף גם שוץ, גם צרפתי. אוזן נמצא מימין, אוזן חופשי, אוזן יכול לבעוט. עדיפה מצוינת של שטאוס ברגל, מציל שער בטוח. שוב ההגנה של פתח תקווה מוצאת את עצמה הערומה. הנה האגף הימני פתוח לגמרי, אוזן בועט, אבל הרגל של שטראוס מצילה השער. גנון עכשיו חוזר לעמדת המגן. הנה השריקה למחצית הראשונה. פעמיים נכנעה ההגנה של פתח תקווה לנתניה. פעם אחת זה עלה לה בשער דקה 20, אחר כך הצלה טובה של שטראוס. אבל החורים האלה בהגנה עולים ביוקר. הנה היתרון של נתניה, 1-0 על מכבי פתח תקווה. איתן טפריזי מוציא את המחצית השנייה לדרך. לא אמר, 3 בתוך הרחבה, אבל גם אני מרחיק. כדור גבוה. אלברמן מנסה לגרוח. מעבירה מאחור של שוץ. אוהב אגב לגל אלברמן. איתה ישר לידיים של השוער, כדור ניתז אל הכדור החוזר, לא מצליח להגיע אסולין. הכדור בידיים של סולומון. הביתה מרחוק, חזקה.
סלומון נזקק לשני ניסיונות כדי לעצור את הכדור. שלוש הוא יסמעין עמר. ניסי משיח מימין והכדור אליו. משיח מגביה פנימה. הסומבו מנסה להגיע. כדור חוזר אל גנון. גנון פנימה. סיבוב טוב של מליחי. והצלה טובה שם של גזל. כדור לתוך הרחבה. ביתה. אקרובטית משהו של מליחי. אבל הכדור יצא לו החוצה. הנה הגמרא של משיח. מליחי מנסה מספריים. ניסיון יפה, אבל לא למסגרת. עוד פתח תקוואי שגדל כאן במגרש הזה, המאמן הלאומי, אברהם גרנט, ליד יושב ראש ההתאחדות בכדורגל, אברי לוי. לאור רפואה, מריץ את משיח. משיח אחורנית אל עמר. והביטה עכשיו של מליחי פנימה! שער נהדר! עידן מליחי! אחת אחת! מקפיץ את הקהל הקטן של מכבי פתח תקווה. מליחי מקבל מרחוק, הוא מניף את רגל ימין, הוא מפתיע את סלומון לפינה השמאלית הנמוכה. הוא מרחוק. הנה הביטה הנהדרת שלו. יופי של שער. אחת אחת. הנה הוכחה. יש גם אוהדים למכבי פתח תקווה. כדור שם בתוך הרחבה. ביטה. יפה מצוינת של שטראוס. ביתה נהדרת של אוזן מזווית חדה מאוד, הכדור מקפץ, ההגנה קצת דלילה, ביתה חזקה, והשטראוס נמצא שם כדי להציל. כדור ארוך, נמצא שם סלומון, והדחיפה הזו של רפואה תביא לו כרטיס, השאלה היא באיזה צבע. כרטיס אדום עודף שם את שלח כשהכדור נמצא הרחק מן המקום, ורפואה מסיים את המשחק. שלוש דקות טרם הזמן. שלח עדיין מנסה להתאושש. הנה הדחיפה של מליחי אל שלח. הוא עשה את זה שוב גם במחצית הראשונה. הנה הכדור מגיע אל השוער, אבל תראו מה קורה בצד שמאל. דוחף את השחקן, דוחף את שלח. הוויכוחים לא יעזרו, רפואה בחוץ. מגמדו עם הכדור הארוך, טבריזי שורק לסיום. אחת אחת, נקודת בכורה לפתח תקווה, נשאר השוויון של מליחי דקה 71, לאחר שער יתרון של שוץ דקה 20. מכבי נתניה אחת, מכבי פתח תקווה אחת. אז קודם כל ברכות על נקודת הבכורה, אפשר להיות עכשיו יותר רגועים במכבי פתח תקווה? הייתי שמח אם זה היה שלוש נקודות, היינו יותר, הרבה יותר רגועים. שחקנו טוב היום, הגענו להרבה מצבים, שרתנו במשחק, הגיע לנו לנצח, אבל צריך להסתפק כנראה במועט היום. מה קורה למכבי פתח תקווה? אחרי שלושה שבועות, שלושה מחזורים, אפס נקודות, היה לחץ? היה בטח, טבעי, כל קבוצה שמפסידה שלושה משחקים יש לחץ. ואני שמח שהחבר'ה באו, התאבדו היום, עבדנו, רצנו, רצינו, היה נחישות. ויצאנו מהמצב, אני מקווה. הזכרנו את האוהדים קודם, אז משה גרטל, כתבנו, בילה איתם בשטח היום, אז בואו נראה מה היה שם. זה לא נכון שאוהדי מכבי פתח תקווה ממלאים מונית אחת. האמת, הם ממלאים מיניבוס, אוטובוס לכל היותר. לצערי, את רובם אנחנו מכירים, כי אין מספיק. באמת שאנחנו כבר רגילים לזה.